נושא שיעור זה הוא עבודה עם יוטיוב. אנחנו משתמשים ביוטיוב עם המשתמש שלנו בחשבון הגוגל. אז קודם כל אני מוודא שאני מחובר לג'ימייל שלי לחשבון הגוגל. אני פותח כרטיסייה חדשה וגולש ליוטיוב על ידי לחיצה על כפתור 9 ולאחריו לחיצה על יוטיוב. כשנכנסתי ליוטיוב אני מוודא שהשם שלי או התמונה שלי מופיעים בצד שמאל עליון, ואם לא, אני לוחץ על היכנס ומתחבר לחשבון היוטיוב שלי. כשאתם נמצאים ביוטיוב, אתם יכולים לגלוש כמובן ולצפות בסרטונים גם ללא שימוש בחשבון כלשהו, אבל אם אני משתמש בחשבון שלי, אני יכול להשתמש בדברים נוספים שמופיעים פה בצד. לדוגמה, הערוץ שלי, המקום שאליו אני מעלה את הסרטונים שלי. היסטוריית צפייה בסרטונים. הסרטונים האחרונים שצפיתי בהם, אם אני רוצה לחזור לסרטון שכבר ראיתי לאחרונה, אני יכול לעבור מכאן. לצפייה במועד מאוחר יותר, לדוגמה, אני רוצה לצפות כרגע בסרטון מחכים למשיח של שלום חנוך, אבל אין לי כרגע זמן. אני יכול ללחוץ על סמל השעון שמופיע בפינה השמאלית תחתונה, וכשיהיה לי זמן לצפייה במועד מאוחר יותר, אני אוכל לראות את הסרט, כך שאני לא אצטרך לבצע חיפוש שלו שוב ביוטיוב. ניתן לנהל פלייליסטים, כלומר רשימות השמעה. ניתן להירשם לערוצים של אנשים אחרים שמעלים תכנים שמעניינים אותי, ואז אני יכול לראות אותם ברשימת המומלצים שלי. אז בהנחה שאתם כבר כרגע מחוברים לחשבון היוטיוב שלכם, בואו נתחיל בדבר הפשוט ביותר. לדוגמה, אני נכנס לסרטון של שלום חנוך, והסרטון מתחיל, אבל כרגע אין לי זמן לצפות בו ואני ארצה לראות אותו מאוחר יותר. אז כפי שאמרתי מקודם, לחיצה על סמל השעון, קליק אחד, והוא נכנס לרשימה שנקראת לצפייה במועד מאוחר יותר. אם אני אחזור עכשיו בחזרה לדף הבית של יוטיוב על ידי לחיצה על סמל היוטיוב שבפינה הימנית עליונה, אני אוכל לראות את לצפייה במועד מאוחר יותר, קליק אחד עליו, ועכשיו אני יכול לראות כאן את כל הקבצים, את כל הסרטונים ששמתי לעצמי לראות מאוחר יותר, וכמובן שבתוך הרשימה הזאת גם נמצא שלום חנוך, הדרכים הידועות. כאשר אני מוסיף סרטון לתוך רשימת הצפייה במועד מאוחר יותר, אני יכול לשים את הסמן על הפס של הסרטון, לעבור עם העכבר בלי ללחוץ שמאלה וללחוץ על עוד. העבר לראש הרשימה כדי שאני אוכל למצוא את הסרטון הזה בחלק העליון של הרשימה שלי. העבר לתחתית הרשימה. אוסף או ארוך הערות. אני יכול להוסיף הערות של עצמי לעצמי על גבי הסרטון, כדי שבהמשך אני אוכל להיזכר למה שמתי לעצמי אותו לצפייה במועד מאוחר יותר. לדוגמה, אני שם את הסמן על סרטון כלשהו, לוחץ על עוד ולוחץ על הוסף ארוך הערות, ואני כותב לעצמי כאן: כלי מצוין לניהול אירועים עם ההורים, ולוחץ על שמור, והוספתי לעצמי הערה שתופיע על גבי הסרטון שלי. רק אני יכול לראות את ההערות האלו. דבר נוסף שאני יכול לעשות, ארוך שעת התחלה וסיום. יכול להיות שאני לא רוצה לראות את כל הסרטון אלא רק קטע מתוכו, אני לוחץ על ארוך שעת התחלה וסיום. אני מצמצם את הגדרות, במקום שהסרט יתחיל ב-0 הוא יתחיל נגיד בדקה 38, ואני אמור לגרור גם את הגדר השמאלית, אבל יש כאן כרגע איזושהי תקלה ואני רואה שאני לא יכול לגרור אותה, ולבסוף אני לוחץ על שמור. אם אתם לא רוצים לראות סרט בתוך רשימת לצפייה במועד מאוחר יותר שלכם, שימו את הסמן ולחצו על ה-X, הסר, והסרט הזה הוסר מרשימת הצפייה במועד מאוחר יותר שלכם. אני חוזר בחזרה לסמל היוטיוב למעלה. סיימנו לדבר על לצפייה במועד מאוחר יותר. בואו נדבר על היסטוריית צפייה בסרטונים. הפעלתי למשל סרטון כלשהו. נאמר שאני מפעיל את הסרטון של אביב גפן ומתי כספי. הרצתי את הסרטון, ראיתי אותו, ואני חוזר בחזרה עכשיו ליוטיוב שבפינה הימנית עליונה. אם אני אפתח עכשיו את התפריט והיסטוריית צפייה בסרטונים, אני אוכל למצוא את הסרטון הזה ולראות אותו שוב. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא יצירת רשימת השמעה, פלייליסט.
נאמר שאני רוצה ליצור פלייליסט על בנושא מסוים, לדוגמה חנוכה. אז אני כותב פה למשל שירי חנוכה, ואני מחפש סרטון שמתאים, נגיד מצאתי את הסרטון הזה. עכשיו אני רוצה לקחת את הסרטון הזה ולהציג אותו בכיתה. כדי שאני אוכל להציג אותו בכיתה, ואחריו למשל עוד שני סרטונים שאני רוצה, ואני לא אצטרך להתחיל לחפש אותם שוב, כפי שראינו, קודם כל אפשרות אחת היא לצפייה במועד מאוחר יותר. אבל זה פשוט הכניס לי את זה למאגר של הרבה מאוד סרטונים שסימנתי אותם כסרטונים לצפייה במועד מאוחר יותר, ואז אני צריך להתחיל לחפש בהם. במקום זה, אני לוחץ פה על סמל הפלוס, קליק אחד, מחפש רשימת השמעה שלי בנושא חנוכה, היות ועדיין אין לי, אז אני לוחץ על Create New Playlist, קליק אחד, ואני קורא לזה בשם שירי חנוכה וצור. עכשיו אני אחפש שיר אחר, הפעלתי שיר שונה, וגם אותו אני רוצה להכניס לאותה רשימת השמעה. אני לוחץ על הסמל של הפלוס ומחפש עכשיו ברשימה את חנוכה. מצאתי את שירי חנוכה, אני מסמן פה וי לידו, וגם השיר הזה נכנס לאותה רשימה. בואו ניקח סרט שלישי, שוב קליק על סרט כלשהו שמצאתי בנושא, אני לוחץ על סמל הפלוס, מסמן וי ליד שירי חנוכה, וזה יתווסף לרשימה. כשאני אבוא לכיתה כדי להפעיל את רשימת שירי חנוכה, אני עובר בחזרה לדף הבית של יוטיוב. כמובן שאני מחובר בכיתה גם כן עם אותו שם משתמש וסיסמה שלי. וכשעכשיו אני אפתח את התפריט, אני אוכל לראות בפלייליסטים את שירי חנוכה. לפעמים אתם לא רואים את כל הפלייליסטים שלכם, אז שימו את הסמן על עוד, ואז תראו את כל הרשימה שהכנתם. אני מפעיל למשל את שירי חנוכה, ושימו לב שבתוך הפלייליסט הזה יש לי שלושה שירים. אני יכול ללחוץ על כל אחד בנפרד ולנגן כל אחד בנפרד, או ללחוץ על הפעל הכל, ואז פשוט יש לי מסיבת חנוכה עם שלושה שירים שרצים ברצף אחד אחרי השני. כדי להסיר שיר מהרשימה במידה והוא לא מתאים, כפי שראינו מקודם, פשוט לוחצים על ה-X שבצד שמאל שלו. כדי לשנות את הסדר ולומר שפרפר נחמד יהיה לפני בימים ההם, אני לוחץ על עוד והעבר לראש הרשימה. וכמובן גם פה אני יכול להוסיף הערות אם אני רוצה, לקבוע שעת התחלה וסיום. נלמד לחפש סרטים בתוך יוטיוב. חיפוש הסרטים ביוטיוב כמובן נעשה בתיבה העליונה. אני מחפש מילה מסוימת, למשל חנוכה, שוב. כאשר מופיע דף התוצאות אני יכול ללחוץ על מסננים, ובמסננים אני יכול לקבוע כמה דברים. אחד, מה היה תאריך העלה, האם אני רוצה משהו חדש במיוחד מהיום, מהשבוע, החודש, או שזה לא משנה לי. האם אני מחפש סרטון מסוים או ערוץ שהשם שלו הוא חנוכה, ואנחנו נדבר עוד מעט על ערוצים. פלייליסט, רשימת השמעה שאולי יצר מישהו אחר ואני רוצה פשוט לראות את כל רשימת ההשמעה שלו. אני יכול להחליט האם אני מחפש סרט קצר או ארוך, האם אני מחפש סרט שהוא ברזולוציה גבוהה, high definition, עם כתוביות וכדומה. ואני יכול למיין גם את התוצאות, כל הפעולות האלה הן פעולות סינון וכאן הן פעולות מיון. אני יכול למיין אותם לפי רלוונטיות למילת החיפוש, שיהיו מסודרים לפי תאריך העלאה, כלומר הסרט החדש ביותר יופיע למעלה וכן הלאה. אז למשל אני מחפש פלייליסט שנקרא חנוכה, אולי יש כבר מורים שיצרו פלייליסטים כאלה או משתמשים אחרים כמובן. אז למשל ארז לוזון יצר פלייליסט שנקרא שירי חנוכה, ויש שם 16 סרטונים. יש כאן 7 סרטונים, 6, 5, 19. פשוט במקום להתחיל לחפש סרטון סרטון, אני יכול לחפש פלייליסט, להיכנס אל הפלייליסט, לראות את רשימת הסרטונים שכבר קיימים בפלייליסט, לעבור על רשימת הסרטונים. אני יכול בכיתה להפעיל את כולם, אני יכול בכיתה להפעיל אחד אחד, ויש לכם פה עוד שני כפתורים, הפעלה אוטומטית, ופשוט השירים יעברו אחד אחרי השני ברצף, וערבוב, במידה ואני לא רוצה לשמוע את השירים על פי הרצף הזה כל פעם אותו דבר,
אני יכול לערבב אותם, שפלינג, ואז אני אוכל לשמוע את אותם שירים, אבל בסדר שונה כל פעם. כאשר אדם מעלה סרטון ליוטיוב, הוא בעצם יוצר ערוץ, ואחר כך הוא בעצם מעלה את הסרטון אל הערוץ. לדוגמה, אם אני מחפש פה מילה מסוימת, כגון, נאמר, תרגילים לבית, ונאמר שמצאתי סרטון של יותם מלמד איזשהו תרגיל מסוים. שלום חברים, כאן יותם מזה. שימו לב שיותם פרסם את הסרט הזה, והסרט הזה פורסם בערוץ שלו. אני יכול להירשם אל הערוץ שלו כמנוי, אני לוחץ על הירשם כמנוי, ועכשיו כל פעם שיותם יעלה סרט לערוץ שלו, אני אקבל על זה הודעה אליי לדף המומלצים. כלומר, כשאני אהיה ביוטיוב, במומלצים שלי, אני אראה המלצה על הסרט שלו. זאת אפשרות אחת. האפשרות השנייה, בתוך האזור שנקרא הרשמות, הרשמות זה ערוצים שאליהם אני נרשמתי, ברשימת ההרשמות אני יכול למצוא את יותם איזקוב, ובמידה ואני לא רואה אותו ברשימה הזאת כי יש לי הרבה ערוצים שאני רשום עליהם, אני אלחץ על המילה הרשמות, ואז אני יכול לגלגל את העכבר ולחפש את יותם, והנה מצאתי את הערוץ שלו. מכאן אני יכול להיכנס ישירות אל הערוץ שלו ולראות האם הוא העלה עוד סרטונים. אנחנו יכולים לקבץ את הערוצים שאנחנו רשומים עליהם לקבוצות. לדוגמה, אני יצרתי אוספים שנקראים אוכל, איך לעשות דברים, מדעים וטכנולוגיה, מוזיקה ומחשבים. בואו ניצור כאן אוסף נוסף חדש שנקרא ספורט. אני לוחץ על צור אוסף חדש, מקליד את שם האוסף שלי, ספורט ואימונים, ואני מחליט להוסיף לזה את יותם, ואני מחפש עוד ערוצים שאני רשום עליהם בתחום הזה, לדוגמה Best Man Win, לזר, וכשסיימתי אני לוחץ על שמור. אם אני אחזור עכשיו בחזרה לדף הבית שלי ביוטיוב, אני יכול לראות עכשיו שיש לי תיקייה חדשה שנקראת ספורט ואימונים, ובתוכה יש שלושה ערוצים, וכך יהיה לי הרבה יותר קל לקבל המלצות ולאסוף לעצמי סרטונים מהתחום הזה. כל הסרטונים שייכים, כל סרטון, שימו לב, שייך לערוץ מסוים. קורס צניחה חופשית שייך ליותם, אימון TRX שייך ליותם, בר ברדרס שייך ללזר נובוביק, וכל אלה ביחד נמצאים תחת אוסף שנקרא ספורט ואימונים, והוא נמצא פה בצד ימין. במידה ותמצאו ערוץ לאחר שכבר יצרתם את האוסף, לדוגמה, אני כותב פה עכשיו שכיבות סמיכה, ואני מוצא סרטון מסוים שנראה לי מתאים, נגיד הסרטון הזה. הפעלתי את הסרטון, מצא חן בעיניי, אני רוצה להירשם כמנוי לערוץ של חיים כהן פרסונל טריינר, אני לוחץ על הירשם כמנוי. לאחר שנרשמתי כמנוי, אני אחזור בחזרה לתפריט שלי שבצד ימין של יוטיוב, אני לוחץ על הרשמות, קליק אחד, אני שם את הסמן על ספורט ואימונים ולוחץ על גלגל השיניים שלו, זה האוסף שלי, ואני לוחץ על הוסף ערוצים. עכשיו אני מסמן את הערוץ של חיים כהן, קליק אחד עליו, ולוחץ על שמור. בצורה כזאת הוספתי את הערוץ שנרשמתי אליו אל רשימת הערוצים שבאוסף שנקרא ספורט ואימונים, כך שאם אני אשים עכשיו את הסמן על ספורט ואימונים, אני יכול למצוא גם את חיים כהן פרסונל טריינר. המשימה שלכם במפגש זה ליצור רשימת השמעה, פלייליסט, בנושא מסוים לבחירתכם, ולאחר מכן לשלוח אלינו את הקישור לפלייליסט. כיצד שולחים קישור לפלייליסט? ראשית, אנחנו לוחצים על שם הפלייליסט ברשימת הפלייליסטים שלנו, לחיצה אחת. מסמנים את הכתובת שמופיעה למעלה, זו הכתובת של הפלייליסט, ימין בעכבר עליה והעתק. ועכשיו אנחנו יכולים לעבור אל האתר של השיעור הווירטואלי,
ולהדביק את זה בטופס שמוכן לכם שם מראש.